והאגם הזה שייד בסירה ישו עם תלמידיו. כאן גם עדויות ארכיאולוגיות בולטות לקיום היהודי בגליל בימי בית שני ולמרד הגדול. סירת העץ שנמצאה, סירת עץ בת 2,000 שנה, ממשית וניתנת למישוש, הייתה עדות מאותם ימים רחוקים, כמו בסיפורי ניסים בחוף הכנרת. עבודת צוות והרגשה כי הייתה זו זכות מיוחדת להימנות על הצוות הזה. I had worked on two other salvage digs as a volunteer and had just completed a dig in Kisaria when the boat was found, and I was lucky enough to be able to work here. בסוף המסע בבית אלון, בבריכה מיוחדת שנבנתה לסירה. זה יופי, פשוט מדהים. זאת הספינה. היה מזל שהיא נכנסה באיזשהו מקום שיש, היה בו הרבה, לא, טיט, מין כזה כמו טיט כזה שעטף אותה. קשה לראות, לא יודע כמה אפשר לראות באייפון את הסירה עצמה, אבל היא מאוד יפה. מראה יפה. ואת הסירה פחות או יותר, לא יודע כמה רואים או לא.